שלום, האיפור הזה שאני רוצה לעשות היום זה איפור שהוא כאילו, הוא לא כאילו, הוא פשוט איפור שקמתי ככה בבוקר. פשוט יש נשים שלא כל כך אוהבות איפור, לא כל כך אוהבות שרואים את התאפרת היום, השקעת מול הראי היום. אז זה בדיוק זה, זה לראות יפה, קורנת ובלי יותר מיני צבעים, בלי יותר משחקים. אנחנו בעצם מה שאנחנו עושים זה, היי קיילה, מה שאנחנו עושים זה בעצם מדגישים את כל הדברים שיפים בנו בצורה מאוד מאוד טבעית, נקודות אור יפות בפנים, בעיניים. חשוב להתחיל עם בסיס טוב, עם אור טוב, ולכן אני שמה קרם לחוט שהוא יחסית כבד, גם כי האור שלי קצת יבש לאחרונה, וגם המייקאפ יושב ככה הרבה יותר טוב. אני אשתמש היום ברבלון קולור סטי, יש לו כיסוי מצוין, הוא עמיד מאוד, מאוד ממליצה עליו, למי שרוצה ככה כיסוי, אבל לא כבד מדי. שוב, אני אוהבת לעבוד עם הידיים, כי בוא נחשוב שאנחנו רוצה בבוקר להיות מוכנות צ'יק צ'אק, כמובן שהידיים נקיות לפני, ניקינו אותם, חיטינו אותם, עבדנו טוב טוב על הידיים. למה אני אוהבת לעבוד עם הידיים? פשוט מאוד, זה אותו רעיון כמו עם קרם לחוט. אנחנו רוצים להספיק את החומר באור, שהכיסוי שלו יהיה יותר מלא, שהמייקאפ יראה יותר אור, וככה אנחנו מקבלים תוצאות יותר טובות במייקאפ לדעתי. תוך כדי מריחה אנחנו גם מחממות את החומר יותר טוב. ואני גם לא מניחה הרבה, בגלל שאני רוצה שעדיין יראו אור, אוקיי? אני לא רוצה שזה יראה קייקי כזה, מין כיסוי של מייקאפ, כי זה לא נקרא איפור טבעי. כל העניין הוא כיסוי עדין. יש כאלה של האיפור הזה השתמשו בביבי קרים, זה סבבה, זה מהמם. אני פשוט מעניפה עדיין את הכיסוי שיש לי ממייקאפ, ולכן אני משתמשת במייקאפ רגיל. קונסילר. בעיקרון לפעמים משמים שאני זה הביוטי קר 01, הוא מצוין גם לפעמים שאני ככה קוצר זמן, שאין לי ככה יותר מדי זמן לעמוד מול הראי ולמרוח בסיס והכל. אני משתמשת בו באותו מקומות שעכשיו עשיתי, מתחת לעיניים, צידי האף, איפה שיש אדמומיות, סנטר, ויש לי גם כמה סימנים ככה אדומים שאני רוצה לחסות. אני משתמשת רק בו, פודרה טובה, וזהו, הוא נותן כיסוי מאוד מאוד יפה שאני נורא אוהבת. את הקונסילר הזה ספציפית אני אוהבת להשתמש בביוטי בלנדר בשביל ככה לטשטש אותו, בגלל ששמתי לב, אם זה ספציפי, שאם אני עושה עם היד יוצא לי יותר להזיז אותו ממקום למקום מאשר לקבע אותו על האור שלי, ועם הביוטי בלנדר אני מקבלת תוצאות הרבה יותר טובות לדעתי בנוגע לקונסילר הזה ספציפית, ובכלל הביוטי בלנדר הוא משהו מאוד מומלץ. אוקיי, פשוט מניחים את הקונסילר בנקודות שאנחנו רוצים, יהיה אור בפנים, צידי האף תמיד חשוב, הוא נהיה אדום תמיד, בעיקר ללבנבנות כמוני. מרכז המצח, זה בעצם חלק מהצללות, הצללות וההערות. זה בדרך כלל אני עושה רטוב, הערה רטובה. זה ממש צ'יק צ'אק, לדעתי יותר מהר מהצללה רטובה, ולכן זה תמיד אני עושה יבש. אוקיי? יש לי עכשיו את הכיסוי שלי, כיסוי מלא שאני מאוד מאוד ככה, איתו אני עושה, ככה אני בערך מתאפרת כל פעם שאני מתאפרת מושקע. חשוב מאוד לקבע כמובן את הקונסילר מתחת לעיניים. עדיף, אני לא אוהבת להשתמש בפודרות חוסות בשביל העבודה הזאת, כי ככה עם הזמן זה נראה קייקי כזה, ומספיק הקונסילר הוא מאוד מאוד עבה, ולכן אני משתמשת בפודרה שהיא גרוסה דק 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 ממש. זה של מייבלין שקניתי בחול, אבל יש המון המון פודרות טובות דקיקות כאלה שהטקסטורה שלהם מאוד מאוד נעימה, וככה הן מקבלות בצורה יותר טובה את הקונסילר, וגם לא נהיה חלקים יבשים בעין, שמתחת לעין זה אזור מאוד מאוד רגיש, מאוד דק.
ולכן לא כדאי להעמיס עליו בחומרים כבדים. אם הקונסילר הוא כבד, אז עדיף פודרה ממש קלילה, ועדיף בתפזורת. אוקיי, קצת מה שנשאר מהמברשת. וזה הבסיס שלנו. כרגע הפנים שלי חברות, מחוקות, לא פוטוגניות במיוחד, ולכן אני רוצה להחזיר להם קצת את הקווי מתאר. אני עושה עכשיו את ההצללות בצורה יבשה, לא רטובה. אני משתמשת בברונזר של ביוטי קיר ה-01. זה משהו שהוא קבוע אצלי, כפי שאתם יכולות לראות. ואני עובדת בצורה כזו. קודם כל אני הולכת על קו בשקע הלחי. אני מוצאת אותו בעזרת האצבע. אוקיי, מניחה. ומתחילה לטשטש. אני מטשטשת תמיד כלפי מעלה, לא כלפי מטה. ומכיוון שמבנה הפנים שלי הוא צר, אני לא נכנסת יותר מדי פנימה עם ההצללה, אלא משתדלת עד סיום הקצה של העין. אם צריך עוד מניחה עוד. צד שני, אותו רעיון, עד הקצה של העין ומטשטשת. אוקיי, קו הלסת כמובן. בצורה כזאת אנחנו גם מטשטשים יותר את ההבדלים, את המייקאפ שהנחנו. ובמצח, יש לי מצח גבוה, אז אני מרכזת את רוב ההצללה למעלה, כי יש לי מצח גבוה פחות בצדדים. אוקיי, טיפה, כן, להגיע לצדדים ככה. בעיקרון בהצללות יבשות, מה שאני אוהבת לעשות זה מין את הצורה 3, אם תשימו לב, צורה כזו. זה הספרה 3 שלי. ופה אני הולכת עם הצללות, האף שנעלם לנו, זה אני עושה צ'יק צ'ק, לא מחליפה מברשת אפילו, ממש בעדינות. אוקיי, אלה מהצללות. סומק, בגלל שאנחנו רוצים איפור טבעי, ככה משהו שהוא מתמזג יפה עם הפנים, אני לוקחת סומק שהוא ורוד כזה מאוד מאוד בהיר, שנראה בעצם כמו אסמקה טבעית. ממש ממש טבעי. גבות, אני מברישה אותה מעט כלפי מעלה. ברגע שמברישים את הגבות כלפי מעלה, זה נותן תחושה שהעין מורמת יותר, פקוחה יותר. זה לא נראה ש הבייבי העיר אותי 3 פעמים הלילה. וכמובן המאסקרה של הגבות של מייבילין, אני מתה על זה, גם אם אני לא מתאפרת ואני יוצאת למכולת או משהו, אני משתמשת בה בשביל הגבות. היא מסרקת את הגבות, זה מקבע את השערות. אני מאוד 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 אוהבת את זה. עד שלא קניתי את זה, לא ידעתי עד כמה זה חסר לי בחיים שלי. האמת לאמיתה. שימו לב, שימו לב, תוך 2.5 הגבות נקיות, מסודרות, יש לנו את זה. הברקות, אני משתמשת בצלית אפויה של ביוטי קר מספר 22, שהיא מין סגול כזה, פנינה כזאתי, לא, לא את הזהב, הזהב גם יפה אבל לא את הזהב. ומה שאני מאוד מאוד אוהבת לעשות זה להשתמש בספוגית. אוקיי? ולמה עם ספוגית? אני גיליתי שזה א', הדרך המהירה ביותר להניח הברקה, וב', אם תשימו לב, זה פשוט נראה שהאור שלי ככה מבריק מטבעו, שהאור שלי קורן מבפנים. אוקיי? אני מניחה במרכז המצח, גשר, האף, keep it bow. איך אומרים את זה בעברית? תלמדו אותי. מרכז הסנטר, וכמובן עצמות הלחי. זו הברקה מאוד מאוד עדינה, מאוד יפה. ואני אוהבת לשים את זה עם הספוגית, זה פשוט יוצר מראה כל כך כל כך טבעי, כאילו באמת ההברקה הייתה שם מאז ומעולם. אפשר, אם רוצים ככה ללכת על הצללית, אני רוצה להשתמש עם אצבעות. זאת צללית מספר 10, גם אפויה, יש לה מין צבע חום טבעי כזה, מניחה בעדינות על גלגל העין ומטשטשת, פשוט שיהיה קצת צבע. שוב, אנחנו רוצים איפור שהוא מהיר, כיפי, טבעי, טבעי, טבעי ועדין.
מטשטשת. חבר'ה, אני באמת לבנה כזאת, זה לא רק התאורה המצוינת שלי, אני לבנה. מניחה ומטשטשת. רק שאין נגיעה של צבע מעל העין. אוקיי. הערות. הנקודה הפנימית של העין, זה יפקח לנו את העין. אני משתמשת הפעם בלבן פנינה, ככה ייתן יותר אור בפנים. רואים, זה ממש פוקח, פותח את העיניים, נותן לי אור. עצם הגבה, בעצם מה שאני רוצה להראות לכם פה, עד כמה זה פשוט להשיג מראה טבעי יפה, בלי הרבה בלגן, בלי להתחיל לעבוד עם מברשות על הבוקר בצורה כזו. מסקרה של קרליין בולד, כמובן שאני רוצה, אני מעדיפה ריסים, אבל אני לא אלאה אתכם היום בזה. אם מתלכלך לא נורא, מחכים שזה יתייבש מעט ומנקים מעט מתחת. אוקיי, ומה שנשאר לנו בעצם זה אודם. אני אשתמש היום בעיפרון, שוב, של ביוטי קר, מספר 18, זה פשוט גוון שפתיים טבעי ומט. פשוט מדגיש. מורחת בכמה נקודות ו... מטשטשת. בעצם זה צובע את השפתיים בגוון מאוד מאוד טבעי. וואלה! איפור נקי, רענן כזה, אור קורן, בריא. לא כבד מדי. Woke up like this, bitches.